כמה הייתם משלמים על זר צבעונים? כמה דולרים? $100? מה לגבי $1,000,000? כנראה שלא. אוקיי, כמה הייתם משלמים על הבית הזה? או על בעלות חלקית באתר שמוכר ציוד לחיות מחמד? בנקודות זמן שונות, צבעונים, נדל"ן ומניות של pets.com נמכרו במחירים גבוהים הרבה יותר מהערך שלהם. בכל המקרים האלה, המחיר עלה ועלה, ואז צנח בפתאומיות. כלכלנים קוראים לזה בועה. אז מה זאת בדיוק בועה? טוב, בואו נתחיל עם הצבעונים כדי להבין טוב יותר. במאה ה-17 התחיל תור הזהב ההולנדי. בשנות ה-30 של המאה, אמסטרדם הייתה נמל ומרכז מסחרי חשוב. ספינות הולנדיות היוו כמויות עצומות של תבלינים מאסיה, כדי למכור אותם ברווח באירופה. אמסטרדם הייתה מלאה בסוחרים ואנשי עסקים מיומנים ועשירים, שהפגינו את הצלחתם במגורים באחוזות מוקפות בגני פרחים. והיה פרח אחד שהיה מבוקש במיוחד, הצבעוני. הצבעוני הובא לאירופה בכלי שיט מסחריים שהפליגו מהמזרח. בגלל זה הוא נחשב לפרח אקזוטי, שגם היה קשה לגדל, כי יכלו לעבור שנים עד שפרח צבעוני בודד אחד יפרח. במהלך שנות ה-30 של המאה ה-17, התפרצות של וירוס שבירת הצבע של הצבעונים הפכה פרחים מסוימים ליפים עוד יותר על ידי יצירת קווים צבעוניים דמויי להבה על עלי הכותרת. צבעונים כאלה היו נדירים יותר מצבעונים רגילים, וכתוצאה מכך, מחירי הפרחים האלה התחילו לעלות, ואיתם גם הפופולריות של הצבעוני. תוך זמן קצר הפך הצבעוני לתופעה ארצית, ונולד שיגעון הצבעונים. שיגעון קורה כשיש מגמה של עלייה במחיר, בשילוב נכונות לשלם סכומי כסף גדולים עבור פריט שהערך האמיתי שלו נמוך הרבה יותר. דוגמה עדכנית לכך היא שיגעון ה.com של שנות ה-90. מניות באתרי אינטרנט חדשים ומרגשים היו כמו הצבעונים של המאה ה-17. כולם רצו להיות חלק מזה. ככל שיותר אנשים רצו לרכוש צבעונים, כך עלה המחיר. בשלב מסוים, פקעת בודדת של צבעוני נמכרה ביותר מפי 10 מסחרו השנתי של בעל מלאכה מיומן. בבורסה, מחיר המניה מבוסס על היצע וביקוש של המשקיעים. מחירי המניות נוטים לעלות כשנראה שחברה תרוויח יותר בעתיד. בשלב הזה, משקיעים קונים יותר מאותה מניה, מה שמעלה את המחירים עוד יותר בגלל הביקוש הגובר. זה יכול להוביל להשפעה הדדית שהולכת ומתחזקת, שבה משקיעים נסחפים ומפריזים, ובסופו של דבר מעלים מחירים הרבה מעבר לערך האמיתי ויוצרים בועה. כל מה שנדרש כדי שהשיגעון יסתיים והבועה תתפוצץ, הוא ההבנה הכללית שמחיר המניה, או הצבעוני, עולה בהרבה על הערך שלו. זה מה שקרה בשני המקרים. פתאום הביקוש נגמר. המחירים צנחו לשפל מדהים, ובום, הבועות התפוצצו והשוק קרס. חוקרים מודרניים מטילים ספק בהשפעה האמיתית של שיגעון הצבעונים על הולנד. חלקם אפילו אומרים שייתכן שלא הייתה בועה בכלל. עם זאת, שיגעון הצבעונים הוא דוגמה יעילה לעקרונות הבסיסיים שפועלים בבועה, והוא יכול לעזור לנו להבין דוגמאות עדכניות יותר, כמו בועת הנדל"ן של סוף שנות ה-2000. הכלכלה תמשיך לעבור מחזורים של פריחה וקריסה. אז בזמן שאנחנו מחכים לשיגעון הבא שיתחיל, ולבועה הבאה שתתפוצץ, קנו לעצמכם זר צבעונים, ותשמחו שלא הייתם צריכים לבקש עבורם משכנתה. מוכנים להמשיך ללמוד? צפו בסרטונים אלה אם אתם רוצים לאתגר את מה שאתם חושבים שאתם יודעים, או ללמוד עוד על מה שאתם לא יודעים. הרשמו ושימרו על הסקרנות.